שלום חברים וחברות, אנחנו כאן עם הכפית של הילו שנזרוק אותה על אינבל שמצטרפת הפעם לבלוג הזה ולאתגר המטורף הזה שהולך להיות היום אתגר אוכל נוסף. איזה כיף, איזה טירוף. אחותי חלבון הזה אני לא אוכל אותו עכשיו כי רק הרגע אמרנו שנעשה את האתגר של הפיצריה בת ים. תסתכל למצלמה, לא עליי. מה הוא מדבר? מה הוא אומר? אני ובונזל הולכים לנסות לאכול את הפיצה של בת ים. אנחנו בדיוק 35 דקות משם. ברגע זה, ממש עכשיו, ספונטני רצח, החלטנו שאנחנו עושים את זה. הפיצריה בת ים, זה הפיצה שלהם, ולא מזמן איזה ישראל אחד קבע שם סי של 4 דקות ו-20 שניות לפיצה הענקית הזאת של הפיצריה בת ים. פעם זה היה 8 דקות ותכננתי לעשות את זה ב-8 דקות בקלות, אבל עכשיו זה 4 דקות, כן, זה הזמן לעשות את זה. אני הכנתי את עצמי היום לקראת האתגר הזה, אכלתי ממש קצת מהבוקר, השעה בדיוק 5 בצהריים, ואנחנו עכשיו נוסעים לבת ים, ואינבל אמרה שהיא גם תנסה את זה, למרות שאין שום סיכוי. שום סיכוי בעולם. אני חושב שאני אסיים את זה בכללי. את לא תסיים את זה בחיים. בסדר, נראה כמה אני אצליח בארבע דקות. בחיים. שבור סי עצמי. תביא את הפיצה ל-Yellow. אני רוצה אותה. טוב, בסדר. טוב, אנחנו ניפגש שם בבת ים. בת ים. יש פה ים. בבת ים. זה בטוח. אבל אין לי מושג איפה יש בפיצריה. ממש בטוח שאנחנו לא במקום הנכון, ממש בטוח בזה. מקווה שאנחנו כן, אבל אני ממש בטוח שאנחנו לא. זה נראה לי פה יש ירידה, אנחנו במקרה לפנייה. הנה, יש שם ירידה, יופי, יופי. הנה ירידה טובה שם. דעת מכבי, אם אני אצטרך איזה אינפוזיה ככה טובה, או שאני אחנה, הפיצה, אני באמת ממש ממש רעב. אני בטוחה שאת תאכל גם את הפיצה שלי. אני הולך לאכול את הפיצה שלך ובדר. את לא תסיימי אותה בחיים. בחיים, בחיים. אבל אם זה הזמן שתרשמו בתגובות, מה אתם חושבים שאינבל, כמה ביסים אינבל תאכל לפני שהיא תמות? ב-4 דקות. יודעת מה? תני את הפיצה לא ב-4 דקות. תני את הפיצה. מה אני אקבל? מה שתרצי בעולם. מה אינבל תקבל? זה הזמן לרשום בתגובות, חברים וחברות. ואל תהיו סוטים, אה? יאללה, אני מכיר אתכם. אופה, אופה, אופה. איך כולם פה רוגים מהפיצריה? אופה, אופה, אופה. איזה יופי. שואלת מספיק גדול כדי שנראה אותם מרחוק. הרבה אנשים. אווירה. פה אווירה, חברים, יש פה אווירה. הנה חבר'ה שמזהים. תנו לי פה קצת מוטיביישן לפני הפיצה. בוודאי, חברים. באנו בשביל האתגר. היידן. אני מקווה שהם קיימו את התנור. שלום. וואי, נעים פה. נכון, גם כנראה לא אצליח עכשיו. גיית הטמבל. מה קורה חברים? היי, גם עושה, אבל זה לא תצליח בחיים. תראו שלום לשמרית, את לא? היי שמרית. שלום, שמרית. שלום שמרית? מה? לא. באנו לאתגר. איזה גודל זה? זה למעלה, 4.20. 4.20 שניות. בלי שתייה, בלי לקום להקיא. בלי שתייה? רק המצולמים. גם אתם. יש פה כדור, מה, לא נעשה כדורגל, לא נעשה משחק? יאללה, בוא נשחק, אני באתי בדיוק בסקילר ישראלי. תלמיד אותך סקיל. בבקשה, פלג סקיל. אני מאתגר אותך עכשיו לעמוד נגדי לאתגר הפיצה. זהו, פשוט, זה הרבה. 5 minutes later. זה הפיצה? כן. אה, זה קליל. Are you sure about that? קצת השראה של הטקיס, שימו לב, חברים. הופ, 120 שקל נעלמו להם. רבע שעה? אנחנו מוכנים ומזומנים, חברים וחברות, המצלמה תהיה יציבה כמו פלס כדי שיראו כל ביס וכל קי של אינבל, כל ביס קטן של אינבל לעומת ביס ענק שלי, אבל לא יראו את הפיצה. או, לא פליי. היידה בת ים, אני לא ציפיתי שיהיו צופים. אה, חולון, היידה. האם היא בת ים כזה? מה חולון? 10 seconds later. היידה! מבט של אינבל. איזה כיף חברים, שימו לב לדבר היפה הזה והנפלא הזה, זה פיצה, זה נקרא, אימאלה, זה נקרא פיצה. הלך הוולוג, אין וולוג. זה בגודל של הגוף שלי, כזה משולש שהייתי צריך להיות בתחרות, רק בלי רגליים. טוב, זה די גדול, אינבל לא תסיים את זה בחיים, היא סתם יושבת פה איתי לידי. כוח נשי, כוח נשי, כל הבנות שעוקבות אחריי, שהן לא קיימות. תעשו סאב עכשיו לערוץ ברגע זה, וזה הזמן. עכשיו, גם החברים פה אומרים, זה הזמן לעשות לייק לסרטון, אם עשיתם קקי היום. בדרך כלל אני אמור למזוג משהו, אבל אני לא עושה את זה תוך כדי המזיגה. אנחנו מוכנים לפיצה שתתקרר, כי היא חמה רצח, איה. אה, וואו, זה חם מוגזם. לא, צריך איזה... 4 דקות. בוא נחיל מפיות, ברכה. טוב, אפשר? אפשר? לא! מה? איך עשית את זה? אין מצב, אין מצב. תן שום תן! יאללה, שום. יאללה, שום. מה? אה, נכון! נכון!
זהו, הלך. הלך, אה? זהו, זהו. לא מאמין. שלוש, שתיים. איזה ביס מבאס, אה? לא, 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 לא. You are such a loser. טוב, לא נורא. כאילו, כן נורא. כל הבלוגים שלי זה הפסדים, אני לא מבין מה כתוב. יא, קיבלנו פרס, נודה! אחרי מלוח במתוק, חברים, בואו לפיצריה. איזה טירוף. קשה חמודה. קודם את, קודם אינבל. וואו. תודה לך חברים, תודה לכם. מה נגיד, אינבל, מה נגיד? אני הייתי ממש טובה, אני חושבת שמי שמכיר אותי יעריך את זה שנתתי עבודה. אינבל נתנה עבודה, מי שמכיר את אינבל, פלינג, זה התיוג של אינבל, ברגע זה לעשות לאינבל, אוקיי, היא מגיעה לה. חמודה, שותפה שהכרחתי אותה, פשוט לבוא איתי לאכול פיצה והיא אמרה כן, ככה אמרה כן. ואנחנו עכשיו בהליכה כלילה, בטיילת המאוד יפה הזאת של בת ים. ויש פה, כן, יש פה את הקורון. אוי, הנה זה מתחיל לתת לנו פה את אותותיו. כמה שסיימתי את כל הפיצה ב... סתם, יפה ממש נעימה ושורף לי יפה בטירוף. טוב, נפגש בבית ונסכם את כל מה שקרה פה עכשיו. להתראות. חזרנו הביתה חברים וחברות, תודה רבה לכל מי שעוקב, תודה רבה לכל מי שהיה שם בבת ים, אחלה בת ים, אחלה פיצריה. בינתיים הבטן שלי עוד לא צועקת, לא אומרת כלום. כפרה עליה, אני רגיל לאכול את זה, זה כמויות פיצה שהן לא כאלה גדולות. רק פסט איטר כנראה שאני לא. היה כיף אבל, היה ממש טעים, היה נחמד. ולא לשכוח שזה הרגע שלכם לעשות סאבלאר ולייק לסרטון. ומה אכפת לכם לשאירו איזה תגובה כלשהי? מה, תכתבו איזה שון חלבון או משהו מגניב כזה או דדי שון? זה הזמן שלכם חברים וחברות, להתראות, תודה רבה לכם, ניפגש בוולוג הבא. טוסיק, טוסיק, טוסיק. יופי. תני לי רק לראותך אפילו לשנייה.